הנה לקחתי כוס מים, עכשיו יהיה לי יותר נוח. טוב, אני בכלל, אני מרגיש שאני מצלם את הסרטון הזה כלייב, כי גם כן המצלמה ממוקמת בצורה כזאת ואני עובר על השאלות וקורא אותם, אז בטח גם כן הסרטון יצא ארוך, כי אני באמת באווירה של לייב, למרות שזה לא לייב. מה האתר שאתה הכי ממליץ לקנות ממנו מבחינת שירות, אמינות ואיכות? שואל רן יצחק. רן, אני פעם עשיתי על זה סרטון, אני די מזמן, והסברתי סליחה, והסברתי שיש כמה אתרים, אי אפשר להגיד אתר הכי טוב, יש כמה אתרים טובים, כמו מבחינתי בכלל כל אתר שעובד עם פייפל זה אתר אמין, אבל יש כמה אתרים טובים, כמו אני אפילו עכשיו, לא אתחיל עכשיו למנות את כל האתרים, גירבס, בנגו, טייניגל, קוליקול, מיינידיל, מוכרים מסוימים באיביי, מוכרים מסוימים באלי אקספרס, זאת אומרת יש הרבה מאוד מוכרים. למי שחדש ועדיין אין לו ניסיון בקניות באינטרנט, אני ממליץ תמיד לקנות מאתרים שעובדים עם פייפל, כי במקרה כזה תמיד אפשר לקבל, במידה ועבדו עליכם, תמיד אפשר לקבל את הכסף בחזרה. יאללה, נקסט. יונתן שואל, ממש יפה שאתה מעדכן, זה לא שאלה, תודה רבה. עוד מישהו ג'י, כן, דמה שואל אותי, האם אתה מקבל כסף מיוטיוב? כן, אני מקבל כסף מיוטיוב, בזמן האחרון זה משהו כמו $100 לחודש, לפעמים 80, לפעמים $100 לחודש, שאותם אני שוב פעם, מה אני עושה איתם? קונה מוצרים. ואיפה אני גר? אמרתי, אני גר באשדוד, עובר לרעננה. אליי רונן שואל, אם מוצר לא מגיע אחרי 3 חודשים, מה צריך לעשות? לפתוח תיק בפייפל, חד וחלק, לפתוח תיק בפייפל ולבקש את הכסף בחזרה, ובכלל לא להגיע למצב כזה. אם אתם רואים שמוצר לא מגיע אחרי חודש, חודש וחצי, בתקופה רגילה לא, כמו שעכשיו בתקופת חגים, שיש מלא חגים באמצע, אז חודש, חודש וחצי זה עדיין בסדר, אבל בתקופה רגילה, הזמנתם מוצר, לא הגיע אחרי חודש, חודש וחצי, תמיד ישר לפתוח תיק בפייפל. כמובן אפשר לשלוח קודם כל מכתב לחנות, אולי החנות יגידו לכם שתקשיב, היה איזה עיכוב, חכה עוד שבוע, אבל בעיקרון זה מה שצריך לעשות, ללכת לפייפל. במה אתה עובד, הרווחת כסף מיוטיוב, עניתי על זה. האם אתה רוצה לעסוק ביוטיוב בעתיד, או להשאיר את זה כתחביב שלך? מה זאת אומרת, אתה מתכוון לעסוק כשזאת תהיה העבודה שלי? אני חולם על זה, כן, אבל זה לא יקרה. כמובן שזה תמיד יישאר את התחביב שלי, ובינתיים כמובן אני עובד בעבודה אחרת, כי צריך להתפרנס ממשהו, צריך לקנות ציוד חדש, כן, צריך לקנות מצלמה חדשה, צריך לקנות מחשב חדש, זה ממש דחוף לי, חייב לקנות מחשב. אני לא יודע מתי אני אקנה אותו, אבל צריך לקנות מחשב. תעשה סקר על אוזניות. דניאל שואל אותי, מה עשית בשביל ערוץ ספייסי קרייפ 666 כדי שיפרסם אותך? שילמתי לו כסף, פרסום עולה כסף חברים, פרסום לא חינם, במיוחד בערוצים כל כך גדולים והם מפורסמים כמו ספייסי קרייפ 666. למה אתה לא עושה סקירה על אייפון סיני, עשית רק אנבוקסינג? עניתי על זה בעדכון כשעשיתי, הוצאתי עדכון ל-1000 מנויים, ואני אענה על זה עכשיו, פעם אחרונה אני אענה על השאלה הזאת וזהו, ופעם הבאה פשוט אני התעלם משאלות כאלה. אני קצת מצונן, אז תתחשבו. אייפון 6 סיני חבר'ה מושבת, לא כי אין לו גוגל אפס, לא כי ניסיתי להחליף לו רום, ניסיתי להחליף לו באמת רום חדש של אנדרואיד ומחקתי משם הכל, מחקתי את הרום ומחקתי גם בוט לורדר, זאת אומרת אין בטלפון כלום, שום דבר אי אפשר להחליף לו רום. אפשר אולי להתעסק עם זה, אבל אין לי זמן, ותמיד אנשים שולחים לי במייל הפרטי. דרך אגב, חבר'ה, רשמתי במייל הפרטי, או לא לשאלות. לשאלות שיש לכם שתי פורומים, גם של FXP, גם של פורום קונים בסין, וגם עמוד הפייסבוק. כל אחד שולח לי לשם הודעות, חושב שאני בכלל לא מבין כלום. אני באמת לא מומחה באנדרואיד, אבל אני קצת מבין בזה. אז אומרים לי, תקשיב, אפשר להתקין חנות של גוגל, לא בעיה, אפשר להחליף רום, זה לא בעיה, אני יודע חבר'ה, אבל בעיה פה הרבה יותר עמוקה, הרבה יותר רצינית. אז אייפון 6 סיני מושבת ולא יהיה סקירה על הטלפון הזה. איך למדת לנהל ערוץ יוטיוב? שואל אותי דניאל ג' לומדים תוך כדי הזמן, בהתחלה כמו כולם עושים טעויות, נכנסים לפורומים, נכנסים לערוצים אחרים, נכנסים לגוגל ופשוט רושמים מה שאתם מחפשים ולאט לאט לומדים. אין מה לעשות עם זה, פשוט לומדים לאט לאט. בהתחלה כמובן כל אחד עושה טעויות, גם אני עשיתי טעויות, לא הכל עשיתי כמו שצריך. לאט לאט לומדים, עדיין יש לי המון דברים במה להשתפר, אבל לומדים, עם הזמן לומדים, זה תלוי כמה אתם מוכנים להשקיע מבחינת הזמן, תלוי כמה אתם מוכנים להשקיע מבחינת הכסף.
האם תוכל לקנות MX5, מייזו MX5 ולעשות סקירה, דרך אגב אחלה ערוץ, תודה רבה טל, אבל אני בספק, מכשיר יקר, אולי אם איזשהו חנות תעשה לי הנחה, אולי אז אני אביא אותו, אני אעשה סקירה ואמכור, כי ככה הוא מכשיר יקר. במה אתה עובד? עניתי, איפה אתה רוסי? לא, אני אוקראיני. אם הייתי עכשיו מפרסם, אם הייתי עורך סרטונים בצורה יותר טובה, עכשיו הייתי עושה כזה זום. אתם יודעים, קלוז-אפ על הפרצוף שלי, לא, אבל אני באמת אוקראיני. האם יש סיכוי שתקנה מכשיר של מייזו לסקירה? בעיקרון כן, יש להם דגמים זולים, יש להם מייזו מיני, מייזו M2 מיני, שאני ככה חשבתי לקנות אותו. במה אתה עובד? עניתי. יונתן שואל אותי 3 שאלות. האם יש סיכוי שפתאום תחליט שאתה מפסיק עם היוטיוב, כי בזמן האחרון התחלת להיעלם? אני עניתי למה אני נעלמתי. באיזה גיל עלית לארץ? בגיל 12. וכן, והאם יש סיכוי שאני אפסיק עם יוטיוב? יש סיכוי כמובן, לא בזמן הקרוב. איך אתה ברוסית ובאנגלית שולט טוב בשתי השפות האלה? ברוסית אני נולדתי באוקראינה, כן אני יודע רוסית. אנגלית למדתי באינטרנט, למדתי מסרטים, למדתי ממשחקים, ולא שהאנגלית שלי מבחינת דיבור ברמה אפסית. אני לא יודע לדבר אנגלית, אני פשוט יודע לקרוא ואני מבין מה אני קורא, אני יודע גם לרשום. כי אני לא יודע לדבר כי אני לא מדבר אנגלית עם אף אחד, אז אין לי ניסיון בזה. איך אתה קונה מוצרים מעל 75 דולר ולא לוקחים לך מכס? לא עושה בשביל זה שום דבר, פשוט מזמין. לא כל חבילה עוברת בידוק במכס, כי במכס אין להם כוח אדם מספיק גדול כדי לבדוק כל חבילה. אני לא עושה שום קומבינות מבחינת מכס, ואפילו הוצאתי מדריך על מכס. דרך אגב, תרשמו פשוט תרשמו מדריך מכס קונים בסין ביוטיוב או בגוגל, ותראו את הסרטון הזה, מי שעדיין לא עשה. אתה יכול לעשות סקירה לשעון סמארט וואץ' GV08, לא יודע מה זה השעון הזה, אבל בעיקרון אולי. אני רואה שהסוללה פה הולכת להיגבר במצלמה שלי, גם הסוללה השנייה לא הטענתי אותה, אז אם אתם פתאום הסרטון נגמר, אז יש איזשהו ככה הפסקה, אז שתדעו. אתה מקבל הנחה על כל מוצר שאתה מקבל, אתה מקבל הנחה על כל מוצר, או שאתה מקבל, אתה נגיד כל 5 מוצרים, או שאתה מקבל את ההנחה במתנה מהאתר. לא כל כך הבנתי, דן כהן, מה התכוונת לשאול, אבל כמו שאמר, עניתי לפני זה, אני מקבל לפעמים, מאתרים מסוימים, אני מקבל לפעמים מוצרים בחינם. הנחה על מוצרים, אני בדרך כלל לא מבקש, או שאני קונה את המוצר או שאני מקבל אותו בחינם. ככה אני מתנהל. זה על ההגרלה, כן, התחילו לשאול אותי על ההגרלה, עניתי. אתה מעדיף גלקסי או אייפון או משהו אחר? בעיקרון אני מעדיף אייפון, אבל הוא יקר אז אני לא קנה אותו, אני ערוץ סיני, כן, אז אני מסתובב עם ג'או F2. עוד מעט אני רוצה לקנות לעצמי מכשיר אחר, דרך אגב מתחיל להימאס לי. מה עוד? המון שאלות על ההגרלה. קובי שאל אותי מאיזה כסף אני קונה את כל המוצרים. עניתי, חלק מכסף שלי, חלק מכסף שאני מקבל. במה אתה עובד? שאלות מתחילות לחזור על עצמם, אז נראה לי אני אעשה, או שאני לא אעשה, אתם יודעים מה? חכו. אנחנו כבר לקראת סיום. מקסימום אני אוציא חלק 2, נכון? ליטל שואלת אותי 3 שאלות. לאיזה אתר יפני, סיני, אתה הכי ממליץ ולמה? אתה לא איזה אתר, תלוי מה את רוצה לקנות. אם את רוצה לקנות הכל, אז כמובן אלי אקספרס ואיביי, אבל לחפש טוב טוב את המוכרים האמינים. אם את רוצה לקנות גאדג'טים, אלקטרוניקה וטלפונים, זה אתרים אחרים כמו גירבסט, טיינגל, קוליקול ואתרים כאלה. למה אתה מתעניין באתרים כאלה ומה טוב בזה? זה יותר זול, יש שם יותר מבחר, יש שם דברים שלא נמכרים בארץ בכלל, וגם המוצרים שכן נמכרים שם הם עולים פחות כסף ממה שעולים בארץ. בסופו של דבר זה פשוט מעניין אותי, כי זה עולה פחות כסף, יש מגוון עצום ויש דברים ששוב לא נמכרים בארץ, בגלל זה זה מעניין. ואיזה אתר הכי גרוע שניסית ולמה? ניסיתי פעם אתר שמכר שעונים זיופים לשעונים, חיקויים של שעונים, איך הוא היה נקרא? אני אפילו לא זוכר. MyWatch, לא MyWatch, לא זוכר. פופקיינד, נזכרתי. פופקיינד, אתר גרוע, שולח, לפעמים הוא לא שולח את המוצרים בכלל, ואם הוא כבר שולח, אז ברוב המקרים הוא שולח מוצרים פשוט גרועים, למרות שאני יודע שיש אנשים שקונים משם ומרוצים, אבל זאת התרשמות שלי אישית. אתה יכול לעשות אנבוקסינג על נעלי מגיסטה, אני אבדוק מה זה, אני עוד לא יודע, והאם תוכל לעשות אנבוקסינג על דברים שיש ביום העצמאות, על ספרי שלג ודברים כאלה?
אולי לכבוד היום עצמות, באמת כשיום עצמות באמת אני אעשה. ומתי תצא סקירה על אמקוב 5000 פלוס, אחרי מעבר דירה, אני רוצה. למה פתחת את הערוץ? כי למה פתחתי את הערוץ? שאלה טובה. כי קודם כל כשאני פתחתי את הערוץ, לא היה ערוץ כזה בעברית, היו המון ערוצים כאלה ברוסית, באנגלית, בשפות אחרות, בעברית לא היה, אז החלטתי לפתוח ולהראות גם לקהל בארץ מה אפשר לקנות בסין ואיך לקנות בסין וכל מיני דברים כאלה. האם אתה מכיר את הערוץ מוצרים שווים מסין? כן, אני מכיר. האם אתה תעשה מפגש מעריצים? רעיון נחמד ויפה וטוב, הייתי רוצה לעשות את זה, אבל איך, איפה, לקחת איזשהו מקום זה המון כסף, לעשות סתם בפאג זה מאפן, אז אני לא יודע, אולי כשאני אגדל עוד קצת, אולי נמצא איזשהו נותן חסות שיארגן לנו משהו נחמד. האם אתה נהנה לעשות אנבוקסינג? כן, אני ממש נהנה לעשות אנבוקסינג, יותר מסקירות, יותר מהכל, בגלל זה רוב הסרטונים בערוץ זה סרטוני אנבוקסינג, ודרך אגב יש בערוץ יותר מ-260 סרטונים שיצאו בסביב 400 יום, שזה לפי דעתי יפה מאוד, יוצא בממוצע סרטון כל יומיים, כל שלושה ימים, נכון בחודש האחרון זה לא ככה, אבל בגדול זה ככה, ככה זה יוצא. עוד שאלות, תראה את הכלב שלך אם אפשר תמונה, אוי הוא זקן, אין טעם. מה המטרה של הערוץ? תחביב, עסק או הנאה? כרגע זה תחביב ולהנאה, לכיף, עסק זה ממש לא, גם הכנסה נוספת זה גם כן לא, אולי זה יהיה בעתיד, אבל בינתיים זה נטו תחביב והנאה. מאיפה הגיע לך רעיון לפתוח ערוץ? לפתוח ערוץ, למה דווקא בנושא הזה? כי כמו שאמרתי לפני זה, ראיתי, אני צופה בערוצים כאלה ברוסית, ואז חשבתי למה לא לעשות ערוץ בעברית, ניסיתי וזה הצליח. עוד שאלות, במה אתה עובד? האם עשית, שאלה יפה של עמית בר נוי, האם עשית פעם אנבוקסינג למשהו לא חוקי? לא, לא עשיתי, ואני אפרט על זה, אני אשתה מים ואני אפרט על זה. יכלתי בעיקרון לעשות כל מיני פרובוקציות ולעשות אנבוקסינגים על סכינים, על שוקרים, על כל מיני נשק קר, אגרופנים ודברים כאלה, ואני לא עושה על זה כי אני נגד זה, אני לא רוצה שאנשים ייקחו דוגמה וגם כן יזמינו את זה ואז יעשו עם זה בעיות. אפילו לייזר ירוק אני לא מזמין כי אפשר לעשות עם זה המון נזק לעיניים, אפשר לסנוור נהגים, אפשר לעשות עם זה המון דברים, ואני לא מראה לכם ולא יראה גם מוצרים כאלה כי אני חושב שזה מיותר. מי שרוצה שיעשה, אני לא עושה דברים כאלה וגם לא הולך לעשות, למרות שזה מביא לי המון צפיות והמון מנויים. מה הדבר הכי מוזר אי פעם שעשית לו אנבוקסינג? היו כמה דברים, אחד הדברים הכי הזויים זה המנורת לד שהזמנתי בגודל כזה, מישהו זוכר? שזה ממש כן, אני הייתי בשוק. מה עוד? כל מיני מוצרים שהזמנתי מויטה קוסט, כל מיני חטיפים שהזמנתי משם, מה עוד צריך לחשוב על זה? אנחנו נעבור הלאה, אולי בלייב אני אחשוב על זה יותר לעומק. למה חשבת לפתוח את הערוץ? אני עשיתי, ואני אוהב את הסרטונים שלך, תודה רבה. אתה עורך את הסרטונים לבד? כן, אני עורך את הסרטונים לבד, אני לא כזה מומחה בעריכה, אני עורך את הסרטונים בסוני וגאס פרו, כן, ואני עורך אותם לבד בקושי רב. איזה מוצר קיבלת הכי מהר וכמה ימים עברו מאז שהזמנת? הכי מהר הזמנתי מוצר מאנגליה, זה היה או בגדים, או דרך אגב יש לי חבילה מאנגליה בדרך בגדים, או תה, שמאנגליה זה מגיע, פעם אחת קיבלתי תוך 4 ימים, אבל זה קרה מזמן, בטח אז דור עבד קצת בצורה יותר טובה, זה קרה עוד לפני שפתחתי את הערוץ. איזה מוצר, זה על זה כבר עניתי. גם לי יש שאלה, איך אתה משיג קשרים עם החנויות ששולחים לך מוצרים לסקירה? עם גירבסט למשל, אני לבד יצרתי קשר, עם כמה אתרים אני יוצר קשר, שולח להם את הלינק לערוץ שלי, אומר לחבר'ה אם אתם אוהבים אפשר לעבוד ביחד, אבל בזמן האחרון שלושה חנויות יצרו איתי קשר ושלחו לי מוצר, ככה הם אמרו לי ששלחו לי את המוצר, בינתיים עוד לא קיבלתי כלום, בזמן האחרון כאילו מתחילים למצוא אותי לבד. יש פה עוד שאלה, אתה יכול לעשות סרטון שאתה מסביר מאלף עד תף איך לקנות באינטרנט וכל מה שקשור להזמנות, זה יעזור להרבה אחרים, אני וגם לי, כי אני חדש בזה, תוכל לעשות? לא, אני לא אוכל לעשות, לא כי אני לא רוצה, כי סרטון כזה מאלף עד תף, אי אפשר בסרטון אחד וגם בשתיים, גם בשלושה סרטונים להתייחס לכל הנושאים, לכל המוצרים, זה נושא די רחב, בגלל זה בכל סרטון אני נותן לכם טיפים, אני נותן לכם מידע, ומי שעוקב אחרי הערוץ שלי מאז שפתחתי, אני חושב שכבר נהיה מומחה בהזמנות, פשוט תקעו אחרי סרטונים, תיכנסו, מדי פעם אני מוציא איזה שהם מדריכים וכל פעם אתם, הידע שלכם הוא יצטבר למשהו
לאיזשהו מאגר מידע שאתם תוכלו להשתמש בזה ולהזמין בשקט. וזהו חברים, אני חושב שזהו, כן, אני חושב שזהו. אמרת שבאחד הסרטונים שאתה גיימר, אני לא כזה גיימר, אמרתי במה אני משחק. איך משלמים באליקספרס באמצעות פייפל? אי אפשר לשלם. מה עושים עם מוצר בישראל כבר חודשיים? מתקשרים אליו לדואר, הולכים, לא, ללכת לסניף דואר אין טעם, צריך להתקשר לדואר מספר כוכבית 171 ולתת להם מספר מעקב ולשאול מה קורה עם המוצר שלכם, יכול להיות נתקע במכס, כל השאלות האלה בדואר ב-171 הם ייתנו להגיד לכם. יש פה עוד כל מיני שאלות, יש פה עוד כל מיני שאלות, וזהו וזהו חברים, אני חושב שזה הכל. יש פה עוד כל מיני שאלות שזה כבר יותר פחות קשור לערוץ, אפשר לשאול את זה בפורום FXP, אני חושב שאני אתן לכם על הכל. שכחתי מזמן, לא הזכרתי לכם שחבר'ה שאפשר לתרום לערוץ קונים בסינק, כדי שסוף סוף אני אקנה מחשב חדש, לינק לתרומה יש מתחת לסרטון. אני אף פעם לא מזכיר את זה, אבל אמרתי עכשיו אני אזכיר, אני לא חופר על זה. וזהו חברים, תודה רבה שצפיתם בעדכון של 5,000 מנויים. אחרי שאני אסיים לעבור את הדירה כמובן, אני אעלה מלא סרטונים, אני חושב שאני אקבל בבום מלא מוצרים מעניינים, יש באמת מלא מוצרים, גם יקרים, גם מוצרים זולים שאני מחכה להם, מוצרים מאנגליה, גם מארצות הברית, גם כמובן מסין, כמובן מסין. וזהו, תודה רבה לכם על הצפייה, תעשו מנוי לערוץ כאן או כאן, תיתנו לייק לסרטון, לא לשכוח לעשות לייק לסרטון, ותיכנסו לכל הפורומים שכמובן שנמצאים עדיין, או נמצאים ועובדים, שנמצאים מתחת לסרטון, פורום FXP, פורום קונים בסין, קבוצת הפייסבוק של טלפונים הסינים, וכמובן, וזהו, אני כבר לא יודע, בקיצור, כל הלינקים יהיו בתיאור של הסרטון. תודה רבה לכם על הצפייה, ביי ביי, להתראות.